בפרדס, כתבה ריקי זקן. הנה שמש נהדרת אל הפרדס, השמש יורדת. והשמש אל פניי ליטוף שולחת ובורחת. בפרדס נקטוף פירות הדר בלי סוף. תפוז וקלמנטינה, לימון ומנדרינה. והשמש אל פניי ליטוף שלחת ובורחת. היום בגן נשחות מיץ רענן. נשחות שמאלה וימינה, תפוז וקלמנטינה, לימון ומנדרינה. והשמש אל פניי ליטוף שלחת ובורחת.